שמכינה אותנו גם לפסח. אנחנו בפרק ד', פסוק ד', פרק ד', פסוק ד'. עכשיו, מה שאנחנו נלמד היום, דבר מאוד מאוד מעניין, מאוד מיוחד. יש מסע ומתן בין מרדכי ואסתר. אסתר בפנים, בארמון המלך. מרדכי בחוץ. מרדכי יודע דברים. זה מה שאנחנו למדנו בשבוע שעבר. ומרדכי ידע. זוכרים? כן. מרדכי ידע. ועכשיו בא מרדכי והוא צריך להכניס את אסתר, שעד עכשיו לא הייתה בעניין. אסתר בתוך הארמון, כבר הרבה זמן. ומרדכי יודע דברים שמחייבים עכשיו להכניס את אסתר לתוך העניין. עכשיו, זה לא סיפור פשוט, להכניס את אסתר לתוך העניין. כי עד עכשיו, מבחינתה של אסתר היא לא מבינה למה לקחו אותה בכלל בפנים לאותו אחשוורוש. אז אנחנו עכשיו מגיעים בדיוק לנקודה הזאת, אבל לפני זה אני רוצה להביא את דברי חז"ל על מה שכתוב בפסוק ג', ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. הפסוק הזה הוא אומר הרבה דברים. אבל גדול, סימן שיש אבל, אבל קטן, אבל גדול. מה ההבדל? ואנחנו רואים צום, בכי, מספד, שק, אפר. לא סיפור פשוט. מה זה אבל גדול? אז זה חז"ל אומרים ככה, וכי יש הבדל, וכי יש אבל גדול ואבל קטן? אלא, וכי שבנוהג שבעולם, כל האבלים, אבלן, מתמעט והולך עד י"ב חודש. במצב הרגיל של אבלות לא עלינו, יש תחנות, יש את היום הראשון, שזה מאוד, יום מאוד קשה. אחר כך חכמים אומרים שבעה, אחר כך אומרים חודש, אומרים שנה, אבל עם הזמן כמובן האבלות, התוקף של האבלות הולך ויורד, נכון? אבל זה של אמן, כל מה שהולך הוא מתגבר. זה הפוך, האבל הרגיל הולך ומתמעט, האבל של המן הולך ומתגבר, שכל יום היוצא היו אומרים כבר יצא יום אחד מחיינו, לכך נאמר אבל גדול. קוראים לזה בעברית ספירה לאחור, בצרפתית, לאלה שלא גמרו אולפן, קונטה רבור. מה הכוונה? הכוונה שההפך, ככל שיום עובר, הם מרגישים שהם מתקרבים יותר ויותר לסוף. אז ההבל במקום ללכת ולהתמעט, הוא הולך וגדל. זה כוונה אבל גדול. אבל גדול הכוונה הולך ונהיה כל הזמן יותר גדול. עוד דבר אחד אמרו חז"ל, בדרך כלל אדם מנחמים אותו במה שיש לו. אומרים חכמים ככה, לפי שבאבל דעלמא, כלומר באבל רגיל, כשמת לו בן, אומרים לו יהיה לך בן אחר, או יש לך בן אחר. ואם לא היה לו אחר, אומרים לו, אתה תאריך ימים. אבל
כאן, הכל לקוחים למיטה. מה זה לקוחים? לקחת, לקחת, לוקחים את כולם למיטה. מה הכוונה? הכוונה היא, תמיד לאדם יש משהו במה הוא יכול להתנחם, משהו לתפוס. אבל פה, באותו רגע ששמעו שהולכת להיות גזרה כללית על כל היהודים, במה מישהו יתנחם? אין מה להתנחם. אין תקווה. אין תקווה, אין מה להתנחם. הגזרה של המן היא על כל מלכות אחשוורוש. תגיד, אולי אחד יברח, זה לא יעזור. כי הגזרה של המן היא על כל מלכות אחשוורוש. לכן פה כתוב אבל גדול. גדול, מה הכוונה? כולל את כולם. ללא יוצא מן הכלל. אז מצאנו כאן שני פירושים. אחד מצד האיכות, ואחד מצד הכמות. מצד האיכות, ככל שהימים עוברים, הדאגה יותר גדולה, האבל יותר גדול. מצד הכמות, ככל שמבינים שהגזרה היא כוללת את כולם, אז האבל הופך להיות כללי. תמיד מישהו אומר, טוב, לפחות זה לא קשור אלינו. תמיד אדם רוצה לחשוב ככה, זה לא קשור אלינו, זה על אחרים. אבל במקרה הזה, כששומעים שמדובר בגזרה כללית על כל היהודים, אין לו קשור אלינו, קשור לכולם, ללא יוצא מן הכלל. ואז, ותבונה פסוק ד', נערות אסתר וסליסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר סקו מעליו, ולא כי ב... עכשיו, מה קרה? באים לספר לאסתר. הרי אתם זוכרים שלמדנו שמרדכי כל יום היה בא לשלום, לישון בשלום אסתר, כל יום. והנה, באותו יום, באים ואומרים לאסתר, את יודעת מה קורה? לא. מרדכי במצב נורא. ותבונה נערות אסתר וסריסר יגידו לה, מה קורה? מה שקורה? עכשיו, מסבירים לה שמה שקורה הוא לא רק קשור למרדכי, הוא דבר יותר כללי. ואז, ותתחלחל המלכה מאוד, הזדעזע, ככה אומר התרגום, תסתכלו מה אומר התרגום. ועלן עולמן דאסתר ורבנה וחביאו לה והזדעזעת מלכתה לחדה ושדרת לבושי מלכותה והיא שלחה לו בידי מלכות למלבש יד מרדכי להלביש אותו ולמעדי יד שקה מעלווה ולקבל. כלומר, אומרת אסתר, מה קרה? מה דבר יכול להיות דבר כזה שמרדכי מתאבל בצורה כל כך חמורה? יש לו איזה צער לפעמים כשאתה רואה אצל אדם צער או אבל, אז אתה אומר, יש לו משהו פרטי, קרה לו משהו פרטי. אבל בעצם, למה היא שולחת לו חזרה בידי מלכות? אבל אתה לא אדם פרטי, מרדכי. אתה לא, בסדר, קרה מה שקרה, אבל תשמע, יש לך תפקיד. לכן היא שולחת לו חזרה בגדי מלכות, הכוונה, בגדים חשובים, יש לך חשוב, יש גם בדיני אבלות לא עלינו, יש אדם שהציבור צריך לו. אדם שהציבור צריך לו, הדיני אבלות שלו הם שונים, כי הציבור צריך לו. למשל, דוגמה, יש דין מיוחד של אבלות של מלך. כהן גדול
בכלל לא. הוא לא מתעמל לאף אחד מן הקרובים. למה? כי כולם צריכים את הכהן הגדול. הוא צריך להמשיך לעבוד כל השנה. אז היא לא מבינה מה קרה שמרדכי נמצאת במצב כזה. אז היא מנסה להגיד לו, תשמע, אבל אתה לך יש תפקיד חשוב, אתה לא יכול עכשיו להתחיל להתאבל. ואז מה מרדכי צריך להסביר לה? שהאבלות שלו היא לא פרטית. ותקרא אסתר לאתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. טוב, אז פה אנחנו מגיעים לפסוק מאוד מאוד חשוב. כלומר, אסתר מרגישה באותו רגע, ברגע שבסוף פסוק ד' כתוב שמרדכי לא קיבל, הכוונה שהוא לא היה מוכן להפסיק להתאבל, למרות שאסתר מרמזת לו שהוא חשוב והוא לא יכול להתאבל, והיא רואה, שומעת שמרדכי לא מוכן להפסיק להתאבל, אז פה אסתר מבינה שקורה משהו שונה. והביטוי הזה, לדעת מה זה ועל מה זה. עכשיו, זה בדיוק קשור למה שלמדנו על מרדכי. מה המילה תבואנה? ותבואנה, לבוא, לבוא, זה לשון רבים בלשון נקבה. אוקיי, אבל למה יש קיר כתיב? לא יודע. ותבוא אינה. ההבדל היחיד בין הכתיב ובין הקרי, שזה היוד. זה לא משנה את הצורה שבה אתה אומר את המילה. ותבונה. אם היינו מבטאים עם היוד, ותבוא אינה. אולי בגלל שבעצם לא, אולי היוד מרמז שברוח ב. לא, לפעמים בא מישהו אומר לך משהו, כדאי אגב, שכשאתם שומעים שמועה, לבדוק אותה. יש אנשים שבאים כל הזמן, מעבירים כל מיני שמועות, ואחרי כמה זמן אתה רואה שהשמועה הוא בפרח. בסדר? כוונה לא רצינית. אז פה מה זה אומר לנו לשון רבים? זה עונה לשאלה שלך אליהו, שבא אחת ועוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, הרי יהיו לה שבע נערות לאסתר וגם הסריסים, עד שבסוף אולי היו עשרה שבאו יוד. אז כשאסתר רואה שעוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, אז היא מתחילה להבין שמדובר בדבר אמיתי, בדבר רציני. עכשיו מרדכי ידע, נכון? מרדכי ידע מה אסתר רוצה לעשות. היא גם רוצה לדעת מה הכוונה שהיא רוצה לדעת. אנחנו הסברנו בשבוע שעבר שהידיעה של מרדכי היא ידיעה מיוחדת, היא לא ידיעה רגילה. רש"י אמר שמרדכי ידע שהסכימו העליונים עם הגזרה שלמטה, לכן הוא הזדעזע. ובאמת פה זה דבר מאוד דומה. מרדכי רוצה להבין אסתר רוצה להבין מה כאן קרה. עכשיו אני רוצה להסביר, יש שתי צורות של ידיעה. מה שהיום קוראים ידיעות זה לא הידיעה שמדובר עליה כאן. היום ידיעות זה אינפורמציה, זה לא לדעת בלשון של המקרא, זה אינפורמציה. הדעת שמדובר עליה כאן זה הכוונה לדעת את שורש העניין, לא לדעת רק מה קורה אלא למה זה קורה. לכן תשמעו מה שאומרת אסתר,
לדעת מה זה, זה אחד. על מה זה. ועל מה זה. כלומר, אני לא רוצה כשאתה תגיד לי מה קורה חדשות, אני רוצה שאתה, מרדכי, חכם של הדור, תיתן לי גם הסבר למה זה קורה. ואני אסביר למה זה מאוד שונה. האדם שומע כל יום מיליון דברים. אין כמעט דבר שהוא יכול להתערב. בסדר? הצדיקים הם לא אנשים כאלה. הצדיקים בדרך כלל דברים שלא נוגעים למה שהם יכולים לעשות, זה לא מעניין אותם. שעכשיו יגידו שהייתה תאונת דרכים בסין. זה באמת לא טוב שהייתה תאונת דרכים בסין, אבל זה לא בדיוק מה שעכשיו צריך להוציא אותך מלימוד הגמרא. הבנתם? לכן הצדיקים רוצים, אם זה דבר רציני, לא מה זה, אלא על מה זה. הרב חזרו שאל את אסתר מי הוא זה ומי זה הוא, זאת הראיה? נכון, גם הוא. ולכן חכמים ככה הסבירו. אמרה לו, אני אקרא לכם מה שחכמים אומרים, אמרה לו, לך אמור לו, ממאם של ישראל, כלומר להתך, אסתר ביקשה מהתך, שלפי חז"ל זה דניאל. בתרגום כתוב דניאל. לפי חז"ל זה דניאל. בתרגום. מה? בתרגום כתוב. כן, בפסוק ה. ככה אומר התרגום. וקראת אסתר לדניאל, דמתקרא התך, דיאלממר פומה, מחתכן פתגמי מלכותה. מה הכוונה? למה קוראים לו התך? כאילו שכתוב חתך. היי חת. מתחלפות. מה הכוונה? שעד עכשיו דניאל היה היועץ של כל המלכים מנבוכדנצר. לנבוכדנצר. לבלשצר. לקורש. ועכשיו הוא היועץ של אחשוורוש. עכשיו אומרת לו אסתר, לך עכשיו למרדכי, ואני רוצה שהוא יסביר לך מה קורה פה ועל מה זה. למה? כי אם אנחנו רוצים לתקן, אנחנו צריכים לדעת מה זה. אז היא אמרה לו, לך אמור לו. כלומר, היא אמרה לדניאל, לך תגיד למרדכי. מימיהם של ישראל, מימיהם של ישראל, כלומר, מאז לא באו לצרה כזאת. מה, עכשיו היא התחילה להבין שבעצם נגזרה גזרה איומה על עם ישראל, שאגב, אף פעם לא הייתה גזרה כזאת. תחפשו, לא הייתה גזרה להשמיד את כל היהודים. אתם מבינים מה שקורה פה? פעם ראשונה בתולדות עם ישראל, אתם מבינים עכשיו למה זה חשוב אסתר? מגילת אסתר, פעם ראשונה בתולדות עם ישראל גוזרים גזרה על עם ישראל להרוג, לאבד ולהשמיד את כל היהודים. זה אף פעם לא קרה. פרעה ציווה להשליך את הבנים, לא את הבנות, לא כל הדור. לא היה מצב כזה. אז היא אומרת לו, הבנתי נכון? כן. אז היא שואלת, אז מה קרה פה? איך נקלענו? איך הגענו למצב כזה טוטלי של פתרון סופי? מימיהם של ישראל לא בא, מימיהם של ישראל לא באו לצרה כזאת. שמה כפרו ישראל בזה אלי וענווהו? שמה כפרו בלוחות שכתוב בהם מזה ומזה הם כתובים? כלומר חכמים למדו גזרה שווה.
זה שכתוב מה זה ועל מה זה. אז הם למדו גזרה שווה. מה זה, אולי זה אלי ואנווהו. זה אלי ואנווהו. או מה שכתוב בלוחות הברית, שהלוחות היו כתובים מזה ומזה. מה זה ועל מה זה. אז אסתר אומרת, אם הגזרה על ישראל היא כל כך קשה והיא כל כך כללית, כנראה שהחטא שגרם לגזרה צריך להיות חטא מאוד כללי. הוא לא יכול להיות חטא מקומי. כלומר, אסתר רוצה להבין את השורש של הבעיה, איך הגענו למצב הזה. אז היא מחפשת בעצם, מה היא מחפשת? מה יכול לחשב כדבר כל כך כללי, שזה יכול להביא את הגזרה הנוראה הזאת. אז איתולאי אומר ככה, אולי אפשרות ראשונה, כפרו ישראל בזעלי וענווהו. מה הכוונה? כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את עשרת הדיברות, איך הוא התחיל? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כלומר, הברית שיש בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא יוצאת מהעובדה שעם ישראל לא היה עם בלא הופעת דבר אלוקי עליו. זה לא היינו עם שאחר כך החליט להאמין. בכל הדתות האחרות להבדיל, זה לא ככה. אתם תבדקו. בכל הדתות האחרות יש עם, יום אחד הוא בוחר דת. בעם ישראל זה לא ככה. מה אומר הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך, מי איזה רגע? אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כלומר, אף פעם לא הייתה עם בלעדיי. עכשיו, אצל אבותינו הקדושים ידענו את זה. ברור. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. נכון? יפה. אבל אולי היית אומר עם, לא. עם מתפתח, מתפתח, בסוף מה הוא מחפש? דת. הוא מחפש איזושהי אמונה. נכון? מה אומר הקדוש ברוך הוא? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כלומר, כשאתה נולדת כעם, אני שם. לא היה אצל עם ישראל וקום. לא היה אצל עם ישראל זמן שחיפשנו. לא חיפשנו, אף פעם לא חיפשנו. השם איתנו. לכן יציאת מצרים נחשב לדבר כל כך חשוב, כל כך מכונן. זה נחשב לדבר שמוליד. שמוליד מה? לא רק אותנו כעם. שמוליד אותנו כעם מאמין. הרמב״ם כותב שמה המצווה הראשונה בתרי"ג המצוות? להאמין. ראש חודש לכם. מאיפה אתה? מאיפה למדת שיש מצווה להאמין? כך אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, מצווה הראשונה מתרי"ג המצוות, להאמין. מאיפה אתה יודע ש... מאיפה זה... איפה כתוב? כתוב בתורה להאמין? זה מהותי. כתוב בתורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת להם, תאמינו. יש פסוק כזה? לא. אז מאיפה הרמב״ם לומד שמצוות עשה הראשונה זה להאמין? אנוכי השם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זאת אומרת, להאמין זה לחיות. זה לחיות את מה שעם ישראל חי. אז מה אומרת אסתר? או שהם כפרו. למה נגזרה גזרה כזאת נוראה, חמורה, להשמיד את כל עם ישראל? מה זה אומר? היא מבינה ככה,
זאת אומרת, שאם יש גזרה כזאת, ואתה מרדכי אומר לי שהסכימו העליונים לגזרה הזאת, זאת אומרת שהעם ישראל הפסיק להיות העם של יציאת מצרים. הוא כבר לא חי את יציאת מצרים כעם שהשם הוציא אותו ממצרים. איפה נגמרה יציאת מצרים? אתם יודעים איפה? בקריאת ים סוף. מתי אמרו זה אלי וענווהו? בקריאת ים סוף. מה זה השביעי של פסח? קריאת ים סוף. זאת אומרת, יציאת מצרים מבחינתנו, זה יצאנו ממצרים ועברנו את ים סוף. אז נגמרה יציאת מצרים. כל עוד לא עברנו את ים סוף, לא נגמרה יציאת מצרים. פרעה רדף אחריהם. אז מה אומרת אסתר למרדכי? איך הסכימו בשמיים שלהרוג, לאבד ולהשמיד את כל היהודים ביום אחד חס ושלום? איך הסכימו? אלא כנראה שעם ישראל כבר לא מופיע כעם שאומר, זה אלי וענווהו, הוא זה שהוליד אותי, הוא האב, הוא זה שבעצם הציל אותי. אז אין להם זכות קיום. או אפשרות אחרת, שהם לא מוכנים יותר ללכת לפי מה שכתוב בעשרת הדיברות, שכתוב כתובים מזה ומזה, למזו גזרה שווה. מה זה גזרה שווה? על מה זה ועל מה זה, מזה ומזה. מה זאת אומרת? יכול להיות שהם מוכנים לקבל שהשם הוא זה שהוליד אותם, שהוציא אותם ממצרים, אבל הם לא מוכנים לקבל על עצמם עול מלכות שמיים ועול מצוות. זה עשרת הדיברות. אז תסביר לי, מה הסיבה? מאיפה זה בא? מה המקור? מה השורש לגזרה? זה מה שאסתר רוצה לדעת. מהו השורש לגזרה הנוראה הזאת? שמרו תורה ומצוות, לא? איפה שמרו תורה ומצוות? אכלו אוכל קשה שמרו על זה שהלכו למשתה של אחשוורוש, זה נקרא ששמרו תורה ומצוות. לא, הכינו להם אוכל קשה. הרי יש שתי דעות. אנחנו למדנו ברש"י בשבוע שעבר שני הסברים. לפי שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר ושנהנו מסעודת אחשוורוש. אנחנו הסברנו למה שתי הסיבות האלה. מבחינת, בשני הדברים האלו יש הוכחה שעם ישראל כבר מנותק. ככה היא חושבת, ככה היא מרגישה. תסביר לי על מה. יכול להיות ששמרו מצוות בצורה חלקית, חיצונית. לקבל את עשרת הדיברות זה לא לקבל, זה לא לקבל קיום מצוות רק. עשרת הדיברות זה הרבה יותר מזה, זה שייכות לרצון השם. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה אתה משתחווה לצלם? לא תישא את של... לא, לא, לא תעשה לך פסל ומסכה, לא תישא את שם השם לשווא. זה רציני, כולם השתחוו לאמן. אתה מפחד מאמן. ומה עם מנון מלבדו? ביום ההוא ישם אחד ושמו אחד. זה מה שהיא רוצה להבין. אסתר, היא מנסה, היא לא קיבלה עדיין תשובה, אבל היא מרגישה. היא מנסה להבין מה השורש של הגזרה. גזרה לא יכול להיות שיש גזרה כזאת נוראה, ככה היא אומרת לו. היא אומרת, לא יכול להיות. עכשיו, הוא עונה. הוא עונה. ויצא אתך אל מרדכי, פסוק ו', אל רחוב העיר, אשר לפני שער המלך. ויגד לו מרדכי את כל אשר קרא הוא. ויגד לו מרדכי את כל אשר קרא הוא. כלומר, מרדכי מספר לדניאל חזרה את כל אשר קרא הוא. אמר לאתך, ענה מרדכי לאתך, שהוא דניאל, בן בנו של קרא הוא בא עלינו, הדא הוא דכתיב אשר קרחה
בדרך. עמלק. על עמלק. את אשר קראו, זה לשון מקרה. ואז מרדכי אומר לדניאל, תסביר לאסתר שהסיפור פה הוא סיפור מאוד מאוד מסוכן. כי יש לנו כאן סיפור עם אותו עמלק שקרחה בדרך. למה? למה עמלק בא? הוא בא בלי סיבה. יפה. אז פה אנחנו מזדמנים שהיה סיבה. אז מה שאתה אומר... אבל מבחינת עמלק זה לא סיבה, זאת אומרת, זה... אסתר שואלה מה הסיבה, מה זה ומה זה. אז אומר בדיוק בעל תורה תמימה, בדיוק מה שדן אומר. יבוא עמלק ויילחם עם ישראל ברפידים. מהי רפידים? שריפו עצמן מדברי תורה. כלומר, מקיום התורה והמצווה. כלומר, דעל אבון זה בא לאם המלאק. ומעתה יש לומר, דמה שאמר כאן מרדכי, בן בנו של קראו בעלינו, כיוון בתשובתו, דאמנם כן הוא. ואשר על כן, בא בן בנו של קראו. רצה לומר, מאותה סיבה, שבא זקנו. ובאמת כתוב בגמרא שישראל שבאותו הדור חתו שנהנו מסעודת אחשוורוש. ואומנם על שאלתם הראשונה, שאלתה הראשונה של אסתר, שמה כפכו בשם, לא השיב. כי באמת לא כפכו בזה. לא כפכו בזה. כלומר, בעצם מה בא מרדכי לענות לאסתר דרך התר? הוא אומר, תדע לך, יש לנו, אנחנו עכשיו בסיפור של עמלק. קודם כל זה הגילוי הראשון. הגילוי הראשון, אתה צריך לדעת עם מי יש לך עסק. אם אתה לא מזהה, אתה לא מבין בדיוק עם מי יש לך עסק, אתה בבעיה. כי אתה מחפש כל מיני דברים. קודם כל לדעת שיש לנו עסק עם עמלק, מיד זה אמור להביא אותנו למחשבה שונה. בסדר? מחשבה שונה. יש לך עסק עם עמלק. אין לך עסק עם מישהו שיעשה לך הנחות. עמלק לא יעשה לך הנחות. לדוגמה, אתה תלך, כמו שזה קרה במשך הדורות, ואתה תנסה לשכנע שצריך לרחם על עם ישראל, לבטל את הגזרה, שאולי תסביר שלא תהיה תועלת למלך מזה, נכון? הרי מה עשינו במשך כל הדורות? שלחנו אנשים שילכו וישכנעו את המלך שתרחם על היהודים, היהודים המסכנים, משלמים לך מיסים, שווה לך להשאיר אותם, נכון? מה מרדכי אומר? קודם כל, שאסתר תדע, פה אנחנו במלחמה של הכל בכל. כן. אני מבין שאני צריך מדרש שמשהו לא נאמר. נכון. פה זה נאמר שחור רבי בלבן, אמן האגדי. נכון. מי יודע את זה? מרדכי. מרדכי ידע. זה כל הסיפור. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי יודע. כי הוא זיהה את המן, הוא מכיר אותו, הוא זיהה אותו. והוא זיהה את ה... יכול להיות שיש דור אחד שאתה לא תראה את עמלק פתאום מגלה את כל הקלפים שלו. זה קורה. יש עמלק, הוא אומר, לא הגיע שעת הכושר. לא הגיע הזמן. כשהגיע הזמן, אני כבר אטפל בזה. זה גם קרה לנו בהמשך הדורות. בסדר? כמו שכתוב לנו שבאחרית הימים, עוד פעם עמלק מתעורר. ונצטרך להילחם בו. עכשיו אתה שואל, מה, הוא קיים? כן. איפה הוא? לא יודע, לא יודעים. אז למה? אם הוא עמלק, למה לא? כי הוא אומר, אני מחכה, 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 אני מתכנן. אני מחכה לזמן שמתאים. אויב אמיתי, הוא לא בא ומיד תוקף אותך. הוא בודק. מה הוא בודק? רפיון!
חולשה. זה מה שהוא בודק. זה מה שחכמים דרשו. רפידים מלשון רפו ידיהם. הוא מחכה להיות רפיון. הוא לא יכול לתקוף את עם ישראל כשהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל כל הניסים וכל הנפלאות של וכל המכות שהוא מוריד על מצרים, לא בתוך מצרים ולא בקריאת ים סוף. הוא מחכה, לכן הוא מופיע בסוף פרשת בשלח. למה לא תקפת קודם, עמלק? קודם כל נגיד לך למה לא תקפתי קודם, חשבתי שפרו יגמור אותם. אז הוא אומר, אני צריך להתערב. אני בינתיים נותן לפרו. בסדר? תבדקו, בהיסטוריה ככה זה עובד. המלאג אומר, רק כדי, חשבתי שהוא יגמור אותם. אז אחרי שהוא רואה שפרו לא גמר אותם, ולא הצליח במחשבתו, כי הוא רדף אחריהם, ביבשה בתוך הים, אז הוא אמר, טוב, אתם לא הצלחתם. מה ש... אני רואה שאתם לא מסוגלים לעשות מה שצריך, אז אני עכשיו מגיע. עכשיו אני, התור שלי. לכן הוא מופיע בסוף פרשת בשלח. אותו דבר. מה קרה? איפה היית עד עכשיו אמן? חיכיתי. לראות. פתאום הוא לא טיפש. אמן יש לו המון, אל תחשבו שהוא לבד. אתם יודעים כמה גנרלים יש איתו? עם המלאק? אז הוא כל יום מקבל דוח. מה המצב של היהודים, הוא שואל. אומרים לו, תשמע, פה, שם, שם, פה, פה, שם, שם, פה. טוב, מה המצב של היהודים? מה, באו למשתה? באו למשתה? כן, תחשוב, באו למשתה. ומה עשו במשתה? תלוי מי. היו כאלה, אכלו כשר. היו כאלה, אמרו, זה שעת הדחק, אין ברירה. חייבים לאכול כשר עם הרבה קולות. ויש כאלה שאמרו, אין לנו ברירה, זה משתה של המלך, אי אפשר למרוד במלך, חייבים להשתתף. היו בירורים, והתאספו, כולל חכמים, אמרו, מה לעשות, להשתתף, לא להשתתף. כאלה אמרו, לא להשתתף, אמרו, מה, אתה יודע, זה סכנת נפשות. אתה לא בא, המלך מזמין אותך ואתה לא בא, אתה יודע מה מחכה לך? והמלך כל זה הוא יודע, יש לו דוח כל הזמן, יש לו סוכנים, יש לו בלשים שבאים לספר לו. אומר לו, אתה לא יודע מה שקרה היום. מה קרה? מצאנו יהודים רוקדים. רוקדים, כן. וואי, תחשמו, רוקדים במשתה, נהנים מסעודתו. בכל מקום על הסעודה של אחשוורוש לא כתוב אכלו, כתוב נהנו מסעודתו של התורה. שאתם יודעים מה ההבדל? אם אתה אוכל, אבל בקושי האוכל עובר, בקושי זה עובר, נכון? אין לך ברירה. אבל פה כתוב נהנו מסעודתו של אותו רשע. נהנו, נהנו, מה זה? זה דברים אחרים לגמרי, אחרים לגמרי. אחר כך הוא בודק, כל הזמן הוא בודק, ובסוף כשהוא מגיע למסקנה שעם ישראל נמצא בשיא הרפיון וההנהגה לא מצליחה להעמיד את העם מול אחשוורוש ומול המן, אומר המן, זהו, לפי כל הדוחות, זה הגיע, הגיע הזמן. עכשיו אפשר לעשות לפעול נגדם. וזה מה שאסתר רוצה להבין. היא בפנים, היא סגורה בתוך הארמון. היא לא יודעת מה קורה בחוץ. מספרים לה. מספרים לה על כל הדברים שקורים. זה מה שהיא רוצה לשמוע ממרדכי. ובא מרדכי ומגלה לה את הסוד. אומר, תדעי לך, אנחנו פה חזרנו לרפידים. אנחנו במצב לא טוב. אנחנו, מזה שאנחנו נמצאים פה אצל אחשוורוש, ואנחנו ההולכים שלו, ואנחנו חיים אצלו, זה השפיע על היהודים. ועכשיו התעורר הכוח של המלאק. ולכן היא שואלת, מה זה ועל מה זה? ויגד לו מרדכי
הכוונה לעטף שהוא דניאל את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר אמן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. עכשיו יש פה שינוי דרמטי. יפה מאוד. כי מה אומר מרדכי לאסתר? כנסי לאחשוורוש ותגידי לו שאת מבקשת לחוס על העם שלך. על העם שלך. אבל עד עכשיו מרדכי ציווה עליה שלא תגיד את עמה ואת מולדתה. מה זה אומר? זה אומר שכשמגיעים למלחמה נגד עמלק, צריך להגיד מי אנחנו. אם אנחנו לא אומרים מי אנחנו, אז זה לא עובד. הצחיחה פה, זהו, נגמר הסיפור. חייבים כבר להגיד את האמת. כנגד הספק של המלאק, צריכה להיות האמת של ישראל. ובאמת, אסתר מרגישה את השינוי הדרמטי הזה. ויבוא אתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ואת אומר אסתר לאתר, ותצבו אל מרדכי. מה? אני נכנסת עכשיו? ואני הולכת להגיד שאני יהודיה? כן. שהגזרה, כי עד עכשיו אחשוורוש, כמו שאנחנו למדנו, המן נחתים אותו, והוא לא אמר לו על מי מדובר. את צריכה לגלות לו שמדובר במלחמה הקוסמולוגית שיש בין ישראל, שנקרא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, לבין המלאק, שנקרא ראשית גויים עמלק, ראשית מול ראשית, ראשית הטוב מול ראשית הרע. פה חייבים כבר לגלות את הקלפים. אתה לא יכול להגיד, טוב, אתה יודע, וזה, בוא. אתם יודעים, זה בסופו של דבר, מה קרה בזמן מלחמת עולם השנייה? לא, זה מלחמה בין עמים, עניינים, אינטרסים וכו', נכון? תגיד שזה מלחמה נגד היהודים. לא, זה לא רק נגד היהודים. עובדה שהרשע הזה שמע בברלין, הוא לא הורג רק יהודים. זה לא מכוון רק נגד היהודים. זה לקח הרבה זמן עד שאמרו במפורש שכל התוכנית היא רק נגד היהודים. זה לא היה ככה בהתחלה. מה פתאום? זה אינטרסים. אין לנו מספיק מקום איפה לחיות. יש בעיה כלכלית, יש פה, מה פתאום, גזרו גזירות על גרמניה, שמה זה מה פתאום, מאז מלחמת עולם הראשונה, לא נותנים לנו להיות גרמנים, חול, לא אומרים בהתחלה. אז צריך לפוצץ את האבסס, צריך להגיד את האמת. את צריכה להגיד מי העם שלך. אין ברירה. כדי לסלק את הספקות, וכדי לעשות מלחמה אמיתית, צריך להגיד מי העם שלך. מתי אתה מבין פה? מה זה מה? מתי אתה מבין?